לא צריך לחטט בפצעים. הוא לא צריך לכתוב על זה בספר שלו. לא רציתם לספר לי מה שקרה בתקופת המלחמה ולאחריה, אם לא הייתם יודעים עד כמה שחשוב לי לדעת על כל הדברים האלה עכשיו. לא הכל צריכים לדעת. ז'אק, אתה נולדת בתור יוסלה, ילד במשפחה יהודית בבלגיה. איך הפכת להיות ז'אק נוצרי גוי? כשפרצה המלחמה, עברתי לידיים של משפחה נוצרית, משפחת קנופס, אז מיוסלה הפכתי להיות ז'אק. זה שמי הצרפתי, הפלמי. אלה ההורים המאמצים שלי, לפרנסואה ומריה, לא קראתי פאקה, אבא בפלמית ומוקה, אמא בפלמית. גדלתי בתור נוצרי, מאמין לכל דבר. ואחרי המלחמה ההורים שלי באו לקחת אותי בחזרה מהם. היה קרע גדול מאוד, במחזה זה מופיע גם כן. אני המשכתי להיות נוצרי בסתר. הלכתי להתפלל בכנסייה, עד שברגע מסוים החלטתי שאני לא יכול לחיות בקרע הזה. אנחנו עזבנו גם לארץ אחרת, נסענו לברזיל, ובשלב מסוים החלטתי באופן חד ביותר, אני מחליט לא להתכתב איתם יותר. מוטב היה שהמלחמה הזאת לא תיגמר. מריה, איך את מדברת? איך את מעיזה? אם הורי הילד נשארו בחיים, הם יבואו לחפש אחריו. וברגע שיגלו איפה הוא הוסתר, הם יבואו לקחת את ז'קי מאיתנו. אני לא אוכל לחיות עם הפחד הזה שבכל רגע מישהו יכול להיכנס ואני לא אוכל לעמוד בזה. ההורים שלי היו ההורים הגויים בשבילי. וכשהם באו לקחת אותי, אני לא רציתי לחזור אליהם. וממרחק הזמן, אין לך רגשות של טינה, הן כלפי הוריך והן כלפי ההורים המאמצים הגויים? לא, אני לא נותר טינה לאנשים טובים, כי כולם היו אנשים טובים עם כוונות טובות. אבל הקרע הזה, לקחת אותי מהמשפחה הגויה שבשבילי היו הורים ולעזוב לברזיל, זה דבר שאני לא יכול לשכוח. אבל מבחינה רגשית לא היה לי שום יחס של בן להורים שלו, כי ההורים שלי היו הגויים, אבל עם הגויים הרי ניתקת את הקשרים, אז נשארתי לבד. מדהים עד כמה מעסיק אותך מה עבר עליהם, ומה עבר עלינו מאז מסרנו אותך לידי האביין. לא מעסיק אותך? האם גם על זה אתה מתכוון לכתוב בספר שלך? היו דברים שלא זכרתי, דברים מאוד טראומטיים שלא זכורים לי בכלל, ואז שכתבתי אותם מדמיוני. עזוב אותנו עכשיו. אתה לא רואה מה שקורה כאן? אתה לא יכול להתחשב? אבל פאקי, זאת הזדמנות בלתי רגילה בשבילי לדעת בדיוק מה שקרה. לדעת על הפחדים שלכם, על החששות. זה כל מה שמעניין אותך, הספר שלך? אתה יכול לקרוא זאת בשתי צורות. או מסע לעבר הצלוב, או מסע לעבר הצלוב. וזה שתי משמעויות שונות לגמרי. אני למדתי משחק אצל אותה משפחה שהציל אותי בעצם, כי הייתי צריך לשחק אותה ילד נוצרי, ושיחקתי את זה מצוין, עובדה שאני פה. ואחר כך המשכתי לשחק, כי זו תכונה שאתה רוכש אותה, ואם אתה צריך להתמודד עם בעיות קשות מאוד בחיים, קרעים וטראומות וכן הלאה, אין דבר יותר טוב מאשר משחק. אז היום מי ששואל אותי, איך אתה מרגיש שאתה משחק את עצמך, אז אני אומר, זה לא אני, זה מישהו אחר, למרות שאני יודע שזה אני, אבל זה מישהו אחר, אז נשאר ככה בערפל הזה, בדבר המעורפל הזה, טוב לי מאוד ככה. שום דבר לא ברור ב100%, ככה ממשיכים לחיות מאושרים.